טוב, תראו, זה מגניב. קיבלתי את הקוביות החדשות שלי, קוביה של 6 על 6 ו-7 על 7. נשאלתי במספר תגובות בסרטונים שלי, האם אני יכול לפרסם מדריך לפתירת קוביה 6 על 6 ו-7 על 7. אז בשורות טובות, הקוביות הגיעו, ובשאיפה, ממש בקרוב, אני אעלה מדריכים. המדריכים, אני מניח, לא יהיו קצרים, כי בכדי לפתור קוביה של 6 על 6 ו-7 על 7, זה לא כזה פשוט. העיקרון אבל לא מאוד מאוד מסובך, לפי מה שראיתי. טוב, נו, נשמיד את האריזה, לא רואים צריך את האריזה. זו הקובייה של ה-6 על 6, זו הקובייה של ה-7 על 7. אגב, למי שמעוניין, אני אשים בתיאור הסרטון קישור ספציפי לחנות באלי אקספרס, שאני רכשתי את שתי הקוביות האלו. הם הגיעו יחסית מהר, משהו כמו 3 שבועות. המחיר, לפי דעתי, הוא זול. אמורות להיות קוביות סבירות. ברגע שזה קשה גם לצלם, גם להחזיק את הטלפון ביד אחת וגם לפתוח את האריזה. אז זו הקובייה של ה-7 על 7. זו... מה זה? איזו קובייה גרועה. אני לא מאמין. וואי, זה הולך לפספוסים אני מניח. תראו מה קרה. לא יאמן. טוב, נראה אם אני יכול להרכיב אותה בחזרה. טוב, אני אעצור את הסרטון בינתיים. טוב, אז בדקתי מה קרה. אי אפשר להרכיב את הקובייה הזו מחדש, מסיבה מאוד פשוטה. להרכיב את החלקים יחסית זה די פשוט, אבל הבעיה היא שזה פשוט היה שבור, זה הגיע שבור. יש את זה שזה מתחבר פה באיזשהו מקום. כפי שאתם רואים, זה שבור החלק הזה. אתם רואים כאן את הפלסטיק, את הקצה? וגם כאן, רואים שזה שבור. מאוד מאוד מוזר, אני מניח שזה הסוגר של זה. זה יושב ככה, יודעים מה, אולי אפשר להדביק את זה? אופס. או שאני פשוט לא מתעסק עם הקובייה הזו. וואו. טוב, יותר זול. וואו. טוב, נראה לי שעדיף לזרוק כל זה לפח. פשוט מתפרקת מעצמה. נזמין... קובייה נוספת מאליקספרס של 6 על 6. בינתיים אני לא ממליץ על המוכר הזה, אני גם לא אתן לכם קישור, כי רק קובייה אחת הגיעה שלמה. והיא אכן חזקה וגם מסתובבת בסדר. מה זה, יש פה שריטה על הפלסטיק אני רואה? לא, זה שיריות של פלסטיק מהייצור, אפשר להוריד את זה, לקלף את זה. זה המכונה שחתכה את הפלסטיק, השאירה כאן שיריות. טוב, אני כנראה אעלה בינתיים רק סרטון של איך לפסור קוביה של 7 על 7. בכל אופן, המון בלגן, כל זה הולך ישר לפח. וואו, נראה לי זה היה התמונה של הסרטון. כן.